אוקיי, אז המטרה פעם לעשות עוד מבחן מאינפי, שוב פעם הקרדיט למאת'וויקי, משם מבחנים, כנראה זה מבר אילן. בכל אופן נתחיל לעשות שאלות. המבחן הזה דרך אגב הוא של סמסטר א' תשע"א, מועד א'. אוקיי, שאלה השנה אומרת לנו להוכיח או להפריך את הדבר הבא. הסדרה AN מתכנסת אם ורק אם לכל תת סדרה של AN, ANK, יש תת סדרה מתכנסת. אוקיי, אז אם יש לנו סדרה AN, אז האם היא מתכנסת אם ורק אם לכל תת סדרה של ה-ANK, יש תת סדרה מתכנסת? זה לא נכון, אנחנו נפריך את זה. איך נפריך? נשתמש בדוגמה נגדית, ונשלול את הכיוון שאם לכל תת סדרה ANK יש תת סדרה מתכנסת, אז AN מתכנסת. כלומר, כאילו את הכיוון ההפוך. כן, כי זה מספט אם ורק אם. אוקיי, אז נסתכל על הסדרה חסומה שלא מתכנסת כלשהי. אתם יכולים לחשוב למשל על AN שווה מינוס 1 חזקת A. N היא סדרה חסומה, בוודאי לא מתכנסת. אוקיי? אז כל תת סדרה שלה היא גם חסומה, כי היא בעצמה חסומה, אז כל תת סדרה שלה גם כן חסומה. ולפי משפט פולזנו-ויירשטראס, לכל סדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. אז תת סדרה הזאת היא חסומה והיא גם סדרה, אז יש לה תת סדרה מתכנסת. אבל הסדרה המקורית שלנו, ה-AN שלנו, היא לא מתכנסת. אז הנה הראינו, תת סדרה ANK של הסדרה שלנו, שיש לה תת סדרה מתכנסת, אבל הסדרה המקורית שלנו לא מתכנסת, לכן זה מפריך את הטענה של השאלה. נעבור לשאלה הבאה. אנחנו צריכים לבדוק את ההתכנסות של הטורים הבאים. נסתכל על הטור הזה, כן, אתם רואים, סכום של מינוס 1 בחזקת N, 2 בחזקת N בחזקת 3, חלקי N עצרת בחזקת N. מה נעשה? נסתכל על הטור הזה בערך מוחלט, ונראה שהאיבר הכללי של הטור הזה הוא לא מתכנס לאפס. זאת אומרת, התנאי ההכרחי להתכנסות טורים, שהוא האיבר הכללי של הטור מתכנס לאפס, לא מתקיים. איך נעשה את זה? נסתכל על התכנסות בהחלט ונעשה את מבחן קושי. מבחן השורש של קושי, או יותר נכון, בואו נסתכל על הערך מוחלט של הסדרה, ונסתכל על bn שווה שורש n של an. יש מבחן שורש לסדרות שאומר שאנחנו יכולים להסתכל על שורש an, ואם הוא שווה ל-n סוף, אז an שווה ל-n סוף, זה מבחן השורש, כן, אם אתם זוכרים את מבחן השורש, ואם זה שווה, בואו נגיד ככה, אם יוצא לנו בדבר הזה, שכש-n שואף ל-n סוף, יוצא לנו ערך שגדול מאחד, אפילו אין סוף, אז an שואף לאין סוף, אם זה קטן מאחד, an שואף לאפס. אוקיי? אז בואו נסתכל על bn שורש an, שורש an של an, לערך המוחלט של הטור, כן, ראיתם את המינוס 1 בחזקת n, פשוט העלמנו. אוקיי, וכדי לפתור את זה, אנחנו נסתכל על מבחן המנה, מבחן המנה, אם נחשב את bn מבחינתנו זה הביטוי הזה, אם נחשב את bn ועוד אחד חלקי bn, נקבל את הביטוי הזה, תסדרו אותו, תקבלו שזה שואף בסופו של דבר לאין סוף. מבחן המנה אומר שאם יוצא לנו שמבחן המנה שווה לאין סוף, אז גם הסדרה המקורית שואפת לאין סוף, זאת אומרת ש-bn שואף לאין סוף, זאת אומרת ששורש n של an שואף לאין סוף, זאת אומרת ש-an שואף לאין סוף, זאת אומרת שהאיבר הכללי של הטור הזה בערך מוחלט שואף לאין סוף, זאת אומרת שהאיבר הכללי של הטור הזה לא מתכנס לאפס, זאת אומרת שהתנאי הכרחי להתכנסות סדרות, שזה שהאיבר הכללי שואף לאפס, לא מתקיים, ולכן הטור הזה בהכרח מתבדר, כי התנאי הכרחי להתכנסות סדרות לא מתקיים. נמשיך. טוב, זה כבר אמרתי. שאלה שנייה, סעיף הבא. אוקיי, אנחנו נסתכלים הפעם על הטור הזה, כן, אתם רואים אותו. סכום מ-n שווה 1 עד אינסוף של מינוס 1 בחזקת n, סינוס של 1 חלקי n חלקי לוג בריבוע של n. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר רואים פה משהו מעצבן, יש לנו סינוס 1 חלקי n וגם לוג בריבוע של n. זה קצת מציק. שוב, אני מסתכל על הערך מוחלט. וכדי להביא את זה למשהו קצת יותר נוח, נשתמש במבחן ההשוואה הגבולי, ונשווה את זה לטור שקצת יותר נוח לעבוד איתו, נשווה אותו ל-1 חלקי n לוג בריבוע של n. למה האור הזה קצת מפריע לראות? רגע שנייה. אוקיי? אנחנו בעצם לוקחים את הטור, משווים אותו
לאיבר הכלי הזה, ומשווים אותו עם איבר הכלי הזה, עושים בעצם מבחן ההשוואה הגבולי, יוצא לנו, תסתכלו מה קורה, הלוג בריבוע נופל, נשאר לנו סינוס 1 חלקי n, חלקי 1 חלקי n, כשאין שואף לאינסוף, מה שבתוך הסינוס וזה שואף לאפס, זה משפט, כן? או משפט יותר, כשיש לנו את הגבול הזה, זה שווה לאחד, אני מצליח להוכיח את זה. בואו נעשה להוכיח את זה, סתם אני אנסה עכשיו להוכיח את זה. אפשר לעשות את זה לופיטל, יצא לנו קוסינוס x, אם אני לא מצליח אני מבטר. לים כש-x שואף ל-0, אז x שואף ל-0 של קוסינוס זה 1, אז זה מינוס 1 חלקי 1, יצא לי מינוס 1 שיתלזל. רגע, נו בואו, לא גזרתי נכון. כן, אין פה מינוס. נגזרת של מינוס, של סינוס זה קוסינוס, עשינו לופיטל של מונה ומכנה, נגזרת של סינוס זה קוסינוס, נגזרת של x זה 1, נציב פה x שווה 0, זה 1, זה 1, הנה יצא לנו שהגבול של זה הוא A1, ולכן הגבול של זה הוא 1, משמע, במבחן ההשוואה הגבולי יצא לנו ערך שהוא בין 0 לאינסוף, ולכן הטור הזה והטור שלו מתכנסים ומתבדרים מכתב, לכן אנחנו יכולים להסתכל על הטור הזה. בואו נסתכל על הטור הזה. הנה, אנחנו רוצים להסתכל עליו. בואו נסתכל על מבחן העיבוי. למה אנחנו יכולים להשתמש במבחן העיבוי? כי זה סדרה חיובית ויורדת, נכון? יש פה סדרה חיובית ויורדת. לכן, אנחנו יכולים להסתכל על מבחן העיבוי. בואו נעשה אותו. הנה, זה מבחן העיבוי, שמו שאם יש לנו סדרה חיובית מונוטונית יורדת, אז A מתכנס, אם ורק אם, 2 בחזקת N, כפול A במקומים 2 בחזקת N, מתכנס. אוקיי, אז יש לנו בעצם מבחן העיבוי, אנחנו מציבים את זה, ביחס לטור הזה, מתקיים לנו הדבר הזה, זה וזה נופל, ה-n לפי חוקי לוגים אנחנו יכולים להעביר לפה, זה יוצא n בריבוע, כי יש לנו כאילו, לן, לוג, התכוונתי לכתוב פה לוג, סליחה, זה לוג, לוג 2 מחזקת n כפול לוג כפול 2 מחזקת n, לוג של 2 מחזקת n כפול לוג של 2 מחזקת n, כן, כי זה בריבוע פה, אז n פעמיים יוצא החוצה, אני מקווה שאתם רואים את זה, כן, זה לוג 2 מחזקת n, אפשר להעביר את n החוצה, כפול לוג של 2 מחזקת n, גם את זה אפשר להעביר החוצה, n כפול n, שישבו פה, יצא לנו n בריבוע, לכן מגיע פה, פה יש לנו לוג בריבוע של 2, זה קבוע, כל זה, זה הטור של 1 חלקי n בריבוע, אם בטורים מהצורה הזאת יש לנו פה חזקה שגדולה מאחד אז הם מתכנסים, לכן זה בעצם טור שהוא מתכנס כפול קבוע, טור שמתכנס כפול קבוע, קבוע לא משפיע על התכנסות או התבדרות, ולכן הטור הזה מתכנס בהחלט, לפי מבחן העיבוי גם הטור המקורי מתכנס בהחלט, לפי מבחן ההשוואה הגבולי גם הטור עליו ישבנו מתכנס בהחלט, שזה היה הטור שמתכנס בערך מוחלט, לכן הטור המקורי שלנו מתכנס בערך מוחלט, לכן הטור המקורי שלנו מתכנס בהחלט. יופי. נעבור לשאלה הבאה, שתגיד לנו את הדבר הזה. הנה יש לנו טור, סכום, כשאני עושה סכום בצורה כזאת בלי לציין את הגבולות, דרך אגב, זה בדרך כלל משהו כמו n שווה 1 עד אינסוף. מינוס פאי בחזקת n כפול n עצרת בריבוע חלקי שתי n עצרת. עכשיו אנחנו נבדוק שוב פעם התכנסות בהחלט, אוקיי? ונשתמש במבחן דלבר, שנזכיר את מבחן דלבר, זה מבחן המנה של דלבר, זאת אומרת שיש לנו לימיט של n שואף לאינסוף, אנחנו מסתכלים על מבחן המנה, כאילו מבחן מנה בין האיבר הכללי, ואנחנו מסתכלים על התוצאה של זה, אם ה-Q יצא קטן מאחד זה מתכנס, אם גדול מאחד ה-Q מתבדר, ואם שווה אחד אין לנו מידע. אוקיי? אז נסתכל על מבחן המנה של דלבר, לערך המוחלט של הטור הזה. אוקיי? זה העבר הכללי, נציב את זה כאן. נתחיל בחישובים, אני מצטער שאני לא אתעכב עליהם, כי זה פשוט לעשות חישובים. מה שיצא לנו מהחישובים האלה, זה שיצא לנו פאי חלקי 4, שזה קטן מאחד, זאת אומרת שקיבלנו קטן מאחד, Q לא שווה 1, Q שווה... זה ה-Q שלנו, כן, הוא קטן מאחד, Q קטן מאחד, לכן הטור שלנו מתכנס בהחלט לפי מבחן דלבר, אוקיי? עשינו פה ערך מוחלט, הסתכלנו מבחן דלבר, הסתכלנו על-Q שיצא לנו, ה-Q יצא קטן מאחד, ולכן הטור שלנו מתכנס בהחלט לפי מבחן דלבר, אז הוא מתכנס גם באופן כללי, כן, מתכנס בהחלט. אוקיי,
השאלה הבאה תסתסק בנקודות אי רציפות, ורק אני אזכיר דיפה את, את העיקרון של נקודות אי רציפות. נקודות אי רציפות אנחנו מתחלקים לשלושה סוגים באופן כללי. יש לנו נקודה ראשונה שזה נקודת סליקה, נקודת אי רציפות סליקה, שזה אומר שמשני הצדדים של הנקודה, הנקודה קודם כל היא נקודת אי רציפות, אז היא לא, היא לא שווה, היא, אין פה רציפות, אבל באי רציפות סליקה מה שקורה זה שהגבולות משני הצדדים שווים, אבל הערך בנקודה לא שווה. אז זה כאילו נקודה שאפשר לתקן אותה בקלות, כי אם נתקן פשוט הנקודה כאן, נהפוך את הפונקציה לרציפה. זאת אי רציפות סליקה. שתי הגבולות משני הצדדים שווים, אבל הערך בנקודה לא מתאים לגבול משני הצדדים. עכשיו אנחנו מתחילים עם אי רציפות משני סוגים. אי רציפות מהסוג הראשון, ממין ראשון, זה נקרא אי רציפות קפיצה, ואי רציפות מהמין השני, זה האי רציפות העיקרית, זה שעם הגבולות לאין סוף, וזה שאין גבול. נתעסק במין ראשון רגע, שזה סוג של קפיצה, שזה אומר שבנקודת אי רציפות יש לנו קפיצה, זאת אומרת שהגבול נגיד משמאל, מגיע לאיזה ערך סופי מסוים, ממשי, גם פה דרך אגב בסליקה אלה ערכים ממשיים משני הצדדים, רק מה שונה מסליקה, שהגבול משמאל הפעם לא שווה לי לגבול מימין. אמנם, שני הגבולות משני הצדדים שווים לאיזה מספר ממשי, אבל הנקודה היא שבקפיצה, בשונה מסליקה, שני הגבולות משני הצדדים לא שווים. זאת אומרת, שבסליקה משני הצדדים היו שווים לאל, אז הם שווים אחד לשני, לעומת זאת בקפיצה, מצד אחד זה שווה לאיזה L1, מצד שני זה שווה ל-L2 בנקודת הרציפות, ו-L1 ו-L2 מספרים ממשיים, סופיים, אבל L1 לא שווה ל-L2, לכן יש פה סוג של קפיצה. זה אי רציפות ממין ראשון. אי רציפות מהסוג השני, אי רציפות מין שני, אי רציפות עיקרית, essential, זה כאשר לפחות אחד מהגבולות שלנו בנקודת הרציפות, בין אם משמאל בין אם ימין, או לא מוגדר, או שווה לאינסוף, או מינוס אינסוף. אוקיי, למשל אתם רואים פה, מצד שמאל, יש לנו פה פונקציה שהולכת ככה כל הזמן, אז אין לה באמת גבול משמאל, אז הגבול משמאל לא מוגדר. מצד ימין, בכלל הגבול הוא שואף לאינסוף. לכן משני הצדדים יש לנו פה כל מיני נקודות שגורמות לזה שהיא תהיה אי רציפות מהסוג השני. דרך אגב, אם היה לי מאחד הצדדים גבול סופי, ומהצד השני גבול נגיד אינסופי או שלא מוגדר, עדיין זה נחשב אי רציפות מהסוג השני. בואו נעבור לשאלות. שאלה ראשונה אומרת לנו, תסתכל על f של x שווה ל-e בחזקת מינוס 1 חלקי x בחזקת 3, ותקבע לה את נקודות האי רציפות. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין מה בכלל נקודות האי רציפות שלה על הממשיים. אז אנחנו רואים שנקודת האי רציפות היא כש-x שואף ל-0, כן? כש-x אפס יותר נכון, כן? אז הפונקציה הופכת להיות שווה לאין סוף או מינוס לסוף או משהו כזה. אז בואו נסתכל, משמאל, משאיפה לאפס משמאל אנחנו נקבל אין סוף, תציבו, משאיפה למין אנחנו נקבל מינוס לסוף. אז בוודאי שאנחנו פה נמצאים בסוג השני, כי יש פה גבולות שהם לא ממשיים, כן? עוד פעם, אי רציפות מהסוג השני זה שהגבול או לא קיים או לא סופי בממשיים. פה אתם רואים שיש לנו פה גבולות בנקודת אי רציפות שהם לא ממשיים, שהם לא סופיים, ולכן יש פה אי רציפות ממין שני, אי רציפות עיקרית. הבא בתור, זה הפונקציה סינוס x בריבוע חלקי סינוס x בריבוע בערך מוחלט. אז שימו לב, הפונקציה הזאת, סרטטתי אותה כדי שיהיה קצת יותר ברור, היא קופצת, כן? כי הרי סינוס x בריבוע חלקי סינוס x בריבוע בערך מוחלט, היא יכולה להיות או 1 או מינוס 1, כל הזמן היא קופצת. מתי היא 1? היא 1 כאשר זה חיובי וזה חיובי. מתי היא מינוס 1? כאשר זה שלילי, וזה חייב להיות חיובי בגלל שהערך מוחלט. Okay? אז ככה היא קופצת. מתי יש לה נקודות? שימו לב, הנה נקודות האי רציפות שלה, כן? אתם רואים את הקפיצות שהיא עושה, אז אתם כבר יכולים לנחש שזה אי רציפות מהסוג השני, ובאמת הגבולות, נגיד, בנקודה הזאת מצד ימין ומצד שמאל, סופיים, אבל לא שווים. יש פה קפיצה, ולכן זה אי רציפות ממין ראשון. לעומת זאת, בנקודה x שווה 0, שהיא נקודה ייחודית, יש לנו פה אי רציפות שמשני הצדדים הגבולות שווים לאותו דבר, אבל ב-x שווה 0, שימו לב, זה לא יהיה מוגדר. כן, יש פה אי רציפות, יש פה 0 חלקי 0. זה. מעניין מה נעשה, מה יהיה אם אני ממש אגיע לגבול.
בכל אופן היא לא מוגדרת בנקודה הזאת. אין לי f של x שווה 0, אני לא יכול להציב פה 0 פשוט, כן? אני יכול למצוא את הגבול של זה, והגבול באמת מימין ושמאל יהיה כנראה 1 לפי הסרטוט, אבל להציב פה את 0 זה יהיה קצת בעייתי. אוקיי? עכשיו, אז יש לנו פה שני סוגים. אז תיארתי באופן כללי את נקודות הרציפות. הבנו שב-x שווה 0 יש, וגם הבנו שיש פה עוד כל מיני נקודות שהן אי-רציפות ממין ראשון, כאשר בוא נעשה סדר, ב-x שווה 0 זה אי-רציפות סליקה, כן, הגבולות משני הצדדים שווים, ובשאר הנקודות אתם רואים שיש לנו פה אי-רציפות ממין ראשון. עכשיו, ב-x שווה 0 של נקודת אי-רציפות סליקה, אבל איפה הנקודות האחרות נמצאות? התשובה היא שהנקודות האלה נמצאות בדיוק במעבר משלילי לחיובי של סינוס x בריבוע. מתי יש לנו את המעבר הזה? בכל x שווה פאי קיי, נכון? בכל x שווה פאי קיי אנחנו מגיעים לנקודה שהיא 0. כן? אם סינוס הולך, אם אתם יכולים לראות את זה כאן. אתם רואים שיש נקודה שהוא 0 ואז הוא עובר מחיובי לשלילי, משלילי לחיובי. אז בכל הנקודות האלה יש נקודות שאנחנו מחלקים ב-0, ולכן זה נקודות אי-רציפות. אלה הנקודות האלה. מתי זה יקרה? מתי סינוס מתאפסת? סינוס x בריבוע מתאפסת כל פאי. ולכן x שווה פאי k פלוס מינוס האמת פאי k ל-k גדול מ-0. שנייה. אלה נקודות אי-רציפות. אוקיי. אוקיי, אז אמרנו ב-x שווה 0, סליחה, זה x בריבוע, כן? אז אנחנו מדברים פה על שורש, כן? כי סינוס שווה 0 כשאנחנו מדברים על פאי k, סליחה. אז בנקודות x שווה שורש פאי k, יותר נכון פלוס מינוס, כן? כי גם הצד השלילי יש לנו, אז יתאפס, וב-x שווה 0 מתאפס. ב-x שווה 0 זה נקודת אי-רציפות סליקה, באחרים זה נקודת קפיצה. אי-רציפות ממין ראשון. אז באופן כללי נגיד שב-x שווה 0 לנו אי-רציפות סליקה, לכל x אחר שמקיים שורש של פאי k, האמת שזה אמור להיות פלוס מינוס לדעתי, x לא שווה 0 זה אי-רציפות ממין ראשון. שנייה, תנו לי לבדוק לוודא שאני לא טועה. יופי, בסדר גמור. שאלה הבאה אומרת לנו, תגיד לנו איפה הנקודות אי רציפות של f טאג של x, כאשר f של x שווה x בריבוע מינוס 1 בערך מוחלט. אוקיי, אנחנו צריכים להגיד על נקודות אי רציפות של f טאג, של הנגזרת של x, כאשר זאת הפונקציה של f של x. אוקיי, יש לנו פה תחומים, לפיהם אנחנו נדע איך לגזור. בתחום x קטן ממינוס 1 וגדול מ-1, אז איך f של x שלנו נראית? f של x שלנו נראית פשוט x בריבוע מינוס 1, נכון? כי ככה זה יהיה הכי חיובי, ולכן נגזרת היא שתי x. אם ה-x שלנו בין 1 למינוס 1, אז יהיה לנו פה מערך שלילי, אז כאילו הערך מוחלט נותן לנו מינוס של כל הביטוי הזה, ולכן f של x שלנו שווה 1 מינוס x בריבוע. אז מה הנגזרת תהיה? נגזרת של הדבר הזה זה מינוס שתי x. אז בעצם אתם רואים שקודם כל זאת רציפה, בכל תחום הגדרתה, זאת רציפה בכל תחום הגדרתה, כן, זאת פונקציות ליניאריות, זאת פונקציות של, שהן רציפות בקטעים שלהם, אז מתי יהיה לנו נקודות שהן אי רציפות? כמובן בגבולות, בחתכים, בנקודות מעבר בין הקטע הזה לקטע הזה, כלומר, ב-x שווה 1 ומינוס 1, נכון? אלה נקודות המעבר. אז מה קורה לנקודות המעבר? בואו נבדוק. בואו נסתכל על הגבול. מה קורה בגבול כש-x שואף ל-1 פלוס? אז ב-1 פלוס אנחנו נמצאים באיזה חלק? בחלק הזה, נכון? x גדול מ-1, לכן הפונקציה שלנו x בריבוע מינוס 1, לכן הנגזרת שלנו היא 2x. נציב 1 ב-2x, נקבל 2. כשאנחנו נגיע ל-1 ממינוס, כן? נגיע אליו מצד שמאל, אנחנו נהיה בתחום הזה בעצם, כלומר הנגזרת שלנו תהיה מינוס 2x, כלומר הערך הוא מינוס 2. כלומר אתם רואים שמימין הערך הוא סופי והוא 2, משמאל הערך סופי והוא מינוס 2, כלומר יש לנו פה נקודת אי רציפות שהיא רציפות קפיצה, היא רציפות מהמין הראשון. אוקיי. יפה. כנ"ל יהיה במינוס 1, אני לא אעשה את זה, העיקר שהבנו. אוקיי. השאלה הבאה תדבר על רציפות במידה שווה, ותשאל
איזה מהפונקציות הבאות הן רציפות במידה שווה בקטעים המסומנים. אז נסתכל דבר ראשון על x כפול סינוס של 1 חלקי x בריבוע בתחום 0 עד אינסוף. אוקיי? קודם כל שימו לב שזאת פונקציה שהיא הרכבה וכפל של פונקציות רציפות בקטע הזה, נכון? ולכן היא רציפה בפרט בקטע הזה. נכון? סינוס רציפה, x רציפה, 1 חלקי x בריבוע רציפה. כן, זה לא כולל את 0, אז היא רציפה. אוקיי, אז כל הפונקציה הזאת גם כן רציפה בקטע הזה. לפי משפט קנטור, פונקציה רציפה, אם נסתכל כל קטע סגור בתוך הקטע הזה, אז הפונקציה הזאת תהיה רציפה בו, כן? משפט קנטור אומר שכל פונקציה רציפה בקטע סגור, רציפה בו במידה שווה, אז על כל קטע סגור בתוך הקטע הזה, מדובר בפונקציה רציפה במידה שווה. עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על הקצוות, כן? 0 ואינסוף. אז אם נסתכל על הקצוות, באמת, בואו נבדוק את הגבולות. אם יצא לנו גבולות סופיים, אנחנו נסיק שיש לנו פה פונקציה שהיא רציפה בקטע פתוח עם גבולות סופיים, ולכן אנחנו נראה שהיא רציפה במידה שווה בו. אז אם נסתכל על x שואף ל-0, כן, לצד, לגבול בצד הזה של הפונקציה הזאת, אז יהיה לנו אפסה חלקי כפול חסומה, כן, כל הדבר הזה יהיה חסום, זה אפסה, ולכן יש לנו פה פונקציה אפסה. אם נסתכל על n סוף, אז קצת נשנה את הביטוי הזה, נהפוך אותו לסינוס 1 חלקי x בריבוע חלקי 1 חלקי x בריבוע, כפול 1 חלקי x, תכפילו, תראו שזה יוצא בדיוק הביטוי הזה, שימו לב לזה, זה סינוס כאשר מה שבפנים שואף ל-0 ופה שואף ל-0, לכן הראינו גם מקודם שזה שואף ל-1, זה 1 חלקי x, כי כשואף לאינסוף זה שואף ל-0, לכן זה 0 כפול 1, זה 0. בעצם מה קיבלנו? קיבלנו שעבור 0, יש לנו פה גבול סופי 0, ועבור אינסוף יש לנו פה גבול סופי גם כן 0, כלומר, בתכלס מה שיצא לנו, זה שהגבולות בשני הצדדים, בשני נקודות קצה של הגבול, של הקטע, הם סופיים. יש לנו פה פונקציה רציפה, פונקציה רציפה בקטע והגבולות שלה בקצוות סופיים, אז היא רציפה במידה שווה בו. הנה, זה הוכחה שאני אעבור עליה קצת מהר, שאומרת שאם יש לנו פונקציה רציפה על קטע עם גבולות סופיים, אז היא רציפה בקטע הזה במידה שווה. אני אגיד, אולי אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר לא עמוס, אני מקווה שאני אצליח. אם יש לנו פה פונקציה, אוקיי, רציפה בקטע הזה, ויש לה גבול סופי באינסוף, זה הקטע הפתוח שלה. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, אם היא רציפה על הקטע הזה ויש לה גבול סופי פה, האם היא רציפה במידה שווה על כל הקטע הזה? ברור שהיא רציפה במידה שווה בכל קטע חלקי, לפי משפט קנטור, פונקציה רציפה בקטע סגור רציפה במידה שווה, ולכן אם נסתכל הגדרת הגבול ב-f של x שואף ל-l, נגיד שזה הגבול שלנו באינסוף, אנחנו יכולים לכתוב שקיים לנו x, קיים לנו m, שהחל ממנו f של x קטנה מהגבול, עד כדי אפסילון חלקי 2, נכון? אז ניקח את הקטע 0 עד m ועוד 1. ברור שהפונקציה רציפה במידה שווה בו לכל x ו-y, לכל נקודה בקטע הזה, נכון? שתי נקודות בקטע הזה יותר נכון. כי שוב פעם פונקציה רציפה בקטע סגור, לפי קנטור רציפה במידה שווה. אם נסתכל על הקטע מעבר ל-m ועוד 1, כלומר על הקטע הזה, ואנחנו רוצים לראות שגם בו היא רציפה במידה שווה. ניקח דלתא שווה ל-1. בקטע הזה, ברור שלכל x מינוס x1 ו-x2 בקטע הזה, עבור דלתא שווה 1 בפרט, אנחנו יכולים להגיד ש-x1 פחות f(x2) קטן מ-epsilon, שוב פעם לפי הגדרת רציפות במידה שווה. אם ככה, בקטע מעבר ל-m ועוד 1 עד אינסוף, עבור הדלתא הזה, okay, אנחנו יכולים להגיד ש-f של x1 מינוס f של x2 שווה ל-f של x1 מינוס l פלוס l מינוס f של x2, כן? מינוס l פלוס l זה בעצם לא עשה כלום לערך הזה, אבל שימו לב את זה, אנחנו יכולים להגיד שזה קטן שווה מ-f של x1 מינוס l ערך מוחלט ועוד f של x2 מינוס l ערך מוחלט. עכשיו, הפונקציה הזאת, כמו שהראינו, החל מ-m, מקיימת שלכל נקודה היא קרובה ל-l עד כדי אפסילון חלקי 2, נכון? זה אמרנו בהתחלה. אם ככה, אז פה אנחנו יכולים לשאום, שפעם זה לפי הגדרת הגבול פשוט, שהגבול שלה הוא L באינסוף, ואנחנו אחרי ה-M, לכן זה שווה ל-Epsilon חלקי 2 ועוד Epsilon חלקי 2, כלומר קיבלנו זה שווה Epsilon, אבל ממה יצאנו? בדיוק מהגדרת רציפה במידה שווה. הראינו שקיים דלתא, שאם X1 מינוס X2 בקטע הזה קטנים מדלתא, קיבלנו ש-F של X1 מינוס F של X2 קטן מ-Epsilon, לכן לכל X1 פסיק X2 בקטע הזה,
מתקיים הגדרת רציפות עם דעה שווה. לכן ראו שגם בקטע הזה וגם בקטע הזה, לכל שתי נקודות שהדלתא קטן שווה לאחד, רציפה עם דעה שווה. עכשיו, הנקודות יכולות להיות או בקטע הזה, או ששתי הנקודות גדולות מהם, נכון? האמת שיכולנו להסתכל על הקטע הזה אפילו החל מ-M. לא צריך M ועוד אחד, נכון? החל מ-M. כי החל מ-M מתקיים שהפונקציה f של x פחות l קטנה מ-epsilon חלקי 2. לכן מספיק לנו להסתכל החל מ-M. ולמה זה חשוב לי? כי שימו לב, כל שתי נקודות יכולו להיות או כאן, עכשיו, או שאם הם לא כאן, הם חייבות להיות כאן. כן? כי יש פה חפיפה של 1, והמרחק בין x1 ל-x2 הוא הדלטה שלנו הוא 1. לכן לכל דלטה קטנה מ-1 נמצא פה שתי נקודות שהפונקציה f של x1 פחות f של x2 יהיה קטן מ-epsilon, לפי הגדרת רציפות עם דעה שווה. לכן, לכל שתי נקודות בכל הקטע שלנו של דלטה קטן מ-1, מתקיים שהפונקציה שלנו קטנה עד כדי epsilon 0, עד כדי epsilon עבור f של x1 פחות f של x2 לכל שתי נקודות x1 ו-x2. בגלל זה הפונקציה רציפה במידה שווה, ובפרט התיאוריה, המשפט הזה אומר, בקצרה, לכל פונקציה משאים שהיא רציפה בקטע מסוים, בקטע, בוא נגיד, פתוח, אם היא רציפה בכל הקטע והגבולות הסופיים קיימים בקצוות, אז היא רציפה במידה שווה, וזה היה הרעיון של ההוכחה. והמטרה של כל החפירה הזאת שעשיתי, סליחה, הייתה כדי להגיד מדוע אמרנו שהפונקציה הזאת רציפה בקטע הזה, ואז חישבנו את הגבולות וראינו שפה יש גבול סופי ופה יש גבול סופי, ואז עסקנו שלכן, בגלל שהפונקציה הזאת רציפה בקטע הזה ויש לה גבולות סופיים בקצוות, נסיק שהפונקציה הזאת רציפה במידה שווה בקטע הזה. של הסעיף הבא יגיד לנו תקבע את נקודות האם הפונקציה הזאת רציפה במידה שווה בקטע הזה. אז שימו לב, תסתכלו טוב טוב על הפונקציה, מה אתם רואים? שאחד ועוד לאן x נמצא במחנה, ולזה כדי שהיא תהיה רציפה במידה שווה היא חייבת להיות רציפה בקטע הזה, כלומר שאסור שיהיה לנקודות אי רציפות. אבל תסתכלו, אחד ועוד לאן x מתי הוא שווה 0? כש-x שווה e בחזקת מינוס 1. x e בחזקת מינוס 1 הוא ערך חיובי, ערך חיובי, כלומר הוא נמצא בקטע הזה, כלומר יש לנו פה נקודה שמאפסת לנו את המחנה, כלומר היא נקודת אי רציפות, אפילו אי רציפות ממין שני לדעתי, כי זה שואף לאינסוף בקטע הזה. אז הפונקציה הזאת לא רציפה בקטע הזה, אז בוודאי שהיא לא תהיה רציפה במידה שווה. זה הכל. אוקיי, שאלה הבאה, הסעיף הבא אומר לנו לקבוע אם הפונקציה הזאת שאורו של ערך מוחלט של קוסינוס פאי איקס רציפה עם מידה שווה בקטע הפתוח ממינוס אינסוף עד אינסוף. טוב, עכשיו שימו לב, יש פה הרכבה של מה? של פונקציות שהן רציפות עם מידה שווה. קוסינוס איקס רציפה עם מידה שווה, פאי איקס רציפה עם מידה שווה, ערך מוחלט של איקס רציפה עם מידה שווה, שורו של איקס רציפה עם מידה שווה, כן בקטע המתאים לו, כן בקטע מ-0 עד אינסוף, כי זה בתוך על ערך מוחלט. לכן זה הרכבה של פונקציות שהן רציפות במידה שווה בכל x בתחום הזה. כן? שימו לב ששורש x רציף במידה שווה בין 0, בקטע פתוח מ-0 עד אינסוף, פשוט מה שיהיה בתוך השורש יהיה תמיד בין 0 לאינסוף, כי זה ערך מוחלט. בכל אופן, יש פה הרכבה וצירוף של פונקציות רציפות במידה שווה, ולכן הפונקציה שלנו רציפה במידה שווה. אבל מה הפונקציה של רציפות במידה שווה? פאי x, קוסינוס x, ערך מוחלט של x ושורש x. עכשיו, למה קוסינוס x רציפה במידה שווה? יש משפט שאומר שאם יש לנו פונקציה שהנגזרת שלה חסומה, אז הפונקציה רציפה במידה שווה. שימו לב רק לא לטעות, אם יש לנו פונקציה שהיא רציפה במידה שווה, זה לא גורר בהכרח, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל זה לא גורר בהכרח שהנגזרת חסומה. אבל אם יש לנו פונקציה שהנגזרת שלנו חסומה, שהנגזרת שלה חסומה, כן, והיא גזירה בכל הקטע, אז היא גם רציפה בו. אם נגזרת שלה חסומה, אז היא רציפה במידה שווה בקטע בו היא גזירה.
אוקיי? אז אם תסתכלו על קוסינוס X, היא גזירה בכל הקטע הזה, והנגזרת שלה, שהיא מינוס סינוס X, חסומה, כי סינוס X היא פונקציה חסומה. עכשיו, רק בוא נוכיח את זה. נוכיח שאם יש לנו נגזרת חסומה, אז הפונקציה רציפה היא מידה שווה בקטע. ננסה לעשות את זה שוב פעם לא עמוס מדי. אוקיי. אם F היא נגזרת חסומה בקטע I, אנחנו רוצים להראות שמכאן אפשר להסיק ש-F רציפה במידה שווה. כדי להוכיח את זה, נניח בשלילה שהיא לא רציפה במידה שווה, לכן זה אומר שקיימות לנו איזשהם שתי סדרות, ככה שהסדרות, המרחק ביניהם של F ל-F, כן, זה לפי הגדרת רציפות במידה שווה, אבל הפונקציה עבור הסדרות האלה לא שואפת ל-0. כי אם כן, אתה שואפת ל-0, אז לכל שתי סדרות שמתקרבות בדלתא עד כדי 0, לכל x ו-y, כמו נסתכל זה כמו כל x ו-y בקטע, אז גם הפונקציות היו מתקרבות כרצוני אחת לשנייה, בנקודות האלה, כן, אז זה ממלא את ההגדרה של רציף מידה שווה, מכי אנחנו מניחים שהיא לא רציפה מידה שווה, אז יש לנו שתי סדרות ככה שהן מתקרבות ל-0, אבל f של xn פחות f של yn לא שואף ל-0. אם ככה קיים איזשהו ערך מסוים שהן כן שואפות אליו בערך מוחלט, הכוונה היא שיש איזושהי תת סדרה, כן? fxnk ו-fynk, ככה שהן שואפות תת סדרה כלשהי, נגיד הסופרימום, לאיזשהו a. אם ככה, אז בעצם מה אנחנו מסיקים? שזה שואף ל-0, זה, יש לו איזו תת סדרה, כן? xnk שואף ל-a. אם ככה אנחנו נסתכל על הביטוי הזה. fxnk, ynk, ותת סדרה של הביטוי הזה, אם כל זה שואף ל-0, וזה מתכנס, אז גם זה יתכנס ל-0. אז כל הביטוי הזה, אם אתם מבינים, המכנה שלו ישאף ל-0 והמונה שלו לא. כן, אם נסתכל נגיד על הסופרימום, ואנחנו יודעים שהיא לא מתכנסת בערך מוחלט, אז זה יהיה ביטוי שהוא לא חסום. כן? שוב פעם, מכנה שואף ל-0 ומונה לאיזשהו ערך כלשהו. בכל אופן, זה יהיה לא חסום, זה יגיע עד מספר גדול כרצוני. אבל שימו לב, זה בדיוק ההגדרה של הגרנג'. לגרנג' שאומר שאם יש לנו פונקציה רציפה בקטע סגור וגזירה בקטע פתוח, אז אפשר להגיד שיש איזושהי נקודה בקטע פתוח, כך שהביטוי הזה שווה בדיוק לנגזרת בנקודה הזאת. אבל נגזרת בנקודה הזאת שווה לביטוי הזה. ואמרנו שהביטוי הזה, אפשר להביא אותו, הוא לא חסום, אז אני יכול להביא אותו לערך גדול כרצוני, כלומר, אני יכול למצוא אותם בנגזרת ערך גדול כרצוני. משמע הנגזרת לא חסומה. משמע, יצאנו מזה שיש לנו פונקציה, שאנחנו יודעים, זה הנתון שיש לנגזרת חסומה, הנחנו בשלילה שהיא לא רציפה במידה שווה, והגענו למסקנה שהנגזרת שלה לא חסומה, אבל יצאנו מזה שהנגזרת שלה חסומה, כלומר הגענו לסתירה. הגענו לסתירה מזה שאנחנו, שהפונקציה לא רציפה במידה שווה. לכן נסיק שאם יש לנו פונקציה עם נגזרת חסומה בקטע מסוים, אז הפונקציה רציפה במידה שווה. ואני שוב פה מזכיר לא להתבלבל, שאם יש לנו פונקציה שהיא עם נגזרת חסומה בקטע מסוים, אז היא רציפה במידה שווה פה, אבל אם יש לנו פונקציה שהיא רציפה במידה שווה בקטע מסוים, אז יכול להיות שכן, ויכול להיות שלא, אבל לא חייב להיות שהנגזרת שלה תהיה חסומה. יכול להיות שהיא תהיה חסומה, יכול להיות שלא, אבל זה לא מתחייב. למשל, תסתכלו על שורש X, נגזרת שרציפה במידה שווה בקטע, נגיד מ-0 עד סוף, אבל נגזרת שם היא לא חסומה, כן, זה 1 חלקי 2 שורש X, בשאיפה ל-0 זה שואף לאינסוף, נגזרת שם לא חסומה, אבל פונקציה כמו שעוד רגע נראה, כן רציפה במידה שווה, למרות שהנגזרת שלה לא חסומה. אבל מה למדנו? למדנו עכשיו שאם יש לנו פונקציה עם נגזרת חסומה, אז כן אפשר להסיק שהפונקציה רציפה במידה שווה. יפה. ולכן, אני יכול להגיד למשל שקוסינוס X וגם פאי X יש להם נגזרות חסומות, נכון? ולכן הם רציפות במידה שווה. מה עם שורש X למשל? איך אני מוכרח שהיא רציפה במידה שווה? הרי לפני שנייה אמרתי שהנגזרת שלה לא חסומה, והראיתי את זה. אז איך אני מוכרח שהיא כן רציפה במידה שווה? אז אנחנו הולכים לפי הגדרה. בואו נסתכל על שורש X בקטע 0 עד אינסוף. ניקח דלתא שווה אפסילון בריבוע. אז לכל אפסילון גדול, לכל דלתא שווה לאפסילון בריבוע, לכל אפסילון גדול מ-0, לכל שתי נקודות בקטע הזה, שמקיימות x1 מינוס x2 קטנות מדלתא ששווה לאפסילון בריבוע. שימו לב את הטריק שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו מסתכלים על שורש x מינוס שורש y, כן, ה-f של x שלנו
זה שורש x. אז מציבים בפונקציה את הנקודות, ניקח את זה נקודות x ו-y, לא x1 ו-x2, x ו-y, סליחה. אוקיי, נציב, אבל נציב בריבוע, ואתם תראו שנייה עוד למה. בערך מוחלט בריבוע. למה? כי אם אנחנו נפתח את הערך מוחלט הזה, זה כמו שורש x מינוס y, שורש x פלוס y, כן? זה קטן ממנו. שנייה. אתם מבינים למה? כי אם זה ערך חיובי וזה ערך חיובי, וזה ערך חיובי וזה ערך חיובי, אז זה ערך חיובי וזה ערך חיובי, זה גדול יותר מזה, לכן במקום לעשות פה שורש x מינוס שורש y פעמיים כפול עצמו, אנחנו עושים זה כפול משהו עם פלוס, ולכן זה יהיה גדול ממנו. אבל למה זה שווה? זה שווה לשורש x בריבוע מינוס שורש y בריבוע, כן? כי ערכים חיוביים, אז זה חיובי, אז ערך מוחלט הזה אין לו ממש משמעות, אז זה חיובי, ערך מוחלט אין לו ממש משמעות, זה שורש x בריבוע מינוס שורש y בריבוע, זה x מינוס y, אבל אמרנו ש-x מינוס y קטן מדלתא גדל שווה לאפסילון בריבוע, ולכן זה קטן מאפסילון בריבוע. מה קיבלנו? שימו לב מה יצאנו. יצאנו מהביטוי הזה, וקיבלנו שבסופו של דבר הוא קטן מאפסילון בריבוע. ניקח שורש, קיבלנו ששורש x מינוס שורש y קטן מאפסילון. וזה בדיוק הוכחה שהפונקציה f של x ושורש x היא רציפה עם מידה שווה. יצאנו משתי נקודות, אמרנו שהן קטנות מדלתא מסוימת, הראינו מה הדלתא, והראינו שאם זה מתקיים, אז בסופו של דבר התקיים ששורש x פחות שורש y בערך מוחלט קטן מדלתא, מאפסילון, ולכן הפונקציה שורש x רציפה עם מידה שווה בקטע שעליו דיברנו, בקטע בין 0 לאינסוף. דבר דומה אנחנו יכולים לעשות עבור ערך מוחלט, להסתכל לפי הגדרה, לקחת שתי נקודות בקטע, להגיד שהן קטנות מאפסילון, לקחת מדלתא, נגיד שדלתא שווה אפסילון, כל שתי נקודות, אז הפונקציה שלנו זה x1 פחות x2, x1 ו-x2 הם ערכים מוחלטים. זה, עכשיו, זה מה שאני אומר, כן? אם יש טעות, תתקנו אותי, אבל דעתי, זה קטן מזה. אין לי משפט שמוכיח את זה, אבל פשוט לא חיפשתי. אבל זה קטן מזה. אז כשהצבנו בפונקציה את שתי הנקודות, קיבלנו שזה קטן מזה, שזה קטן, שהצבנו דלתא שווה אפסילון, נכון, בסופו של דבר, קטן, כשהצבנו את זה, קיבלנו שהוא קטן מאפסילון, ולכן הפונקציה x בערך מוחלט, בקטע הזה, רציפה עם מידה שווה. אוקיי. שאלה הבאה, אומרת לנו את הדבר הבא. יש לנו איזשהו פונקציה שנקרא g, וידוע לנו שהיא רציפה עם מידה שווה בקטע 0 עד... סיימנו בשאלה הבאה הקודמת, סיימנו לגמרי. עכשיו אנחנו עוברים לשאלה חדשה. יש לנו g רציפה עם מידה שווה בקטע 0 עד 1, ואנחנו יודעים שקיים אפסילון גדול מ-0, כך ש-g של x גדולה מ-אפסילון לכל x בקטע הזה. שני אלה נתונים לנו. g רציפה עם מידה שווה ב-0 עד 1, ויש לנו איזה אפסילון עבורו g של x גדולה מ-אפסילון לכל נקודה בקטע הזה. אנחנו צריכים להוכיח ש-1 חלקי g רציפה עם מידה שווה בקטע הזה. אוקיי? אז בואו נלך לפי הגדרה. במקום לכתוב אפסילון נכתוב אלפא, כי אפסילון כבר תפוס, אז לכל אלפא גדול מ-0, קיים לנו דלתא, כך שעל כל x1 פסיק x2 בקטע הזה מתקיים x1 פחות x2 קטן מדלתא, אוקיי? לפי רציפות מידה שווה של g, אנחנו יכולים לכתוב שמכאן נובע ש-gx1 פחות gx2 קטן מאיזשהו ערך שנרצה, קטן כרצוננו, כן? זה לכל אלפא גדול מ-0, אז ניקח אלפא כפול אפסילון בריבוע, אוקיי? מותר. יכולנו לקחת גם ערך שגדול יותר קטן יותר מה שבאנו. קיימת איזושהי דלתא שעבורה המרחק בין שתי נקודות של הפונקציה, שידוע שהיא רציפה מידה שווה, קטן כרצוננו. נרצה קטן יותר, נקטין את הדלתא. אוקיי, זה רציפה מידה שווה. אלפא כפול אפסילון בריבוע. עכשיו, בוא נסתכל על, אמרו לנו להראות שזה רציף מידה שווה, 1 חלקי g. אז בוא נסתכל על 1 חלקי g עבור שתי הנקודות האלה. 1 חלקי gx1 פחות 1 חלקי gx2. נעשה מחנה משותף, נקבל את הביטוי הזה. שימו לב מה כתוב לנו. במונה, כתוב לנו בדיוק את הביטוי הזה, כן? יש פה ערך מוחלט. בדיוק את הביטוי הזה, לכן במונה אנחנו יכולים להגיד שהביטוי הזה קטן מ- אלפא כפול אפסילון בריבוע. במחנה מה כתוב לנו? gx1 כפול gx2, אנחנו יודעים ש-gx גדול מ-אפסילון, אז אם נציב פה אפסילון ופה אפסילון, נקבל מחנה גדול יותר, כלומר ביטוי קטן יותר. כן, הכל פה בערך מוחלט, אז זה חיובי, אז ערך
גדול יותר במחנה אומר ביטוי קטן יותר, אז נציב פה אפסילון בריבוע, ובפרט נקבל שהביטוי הזה קטן יותר מהביטוי הזה. קיצבנו פה, פה ערך גדול, גדול מזה, ופה ערך קטן, ערך גדול מזה. קטן מזה, סליחה. דבלתי. סליחה. הצבנו, כן, GX1 גדול, אז הצבנו פה אפסילון ופה אפסילון, לכן הצבנו פה ערך קטן יותר. ובזה הגדלנו את הביטוי הזה. ולכן הביטוי הזה גדול מהביטוי הזה. סליחה שעשיתי בלבול. אוקיי? אבל מה הביטוי הזה? נצמצם. נקבל שזה שווה אלפא. כלומר, לכל אלפא גדול מ-0, מצאנו שיש דלתא שמקיים שהביטוי הזה, שלכל x1 ו-x2 שקטנים מדלתא, מתקיים שההפרש עבור הנקודות האלה, עבור 1 חלקי g, קטן כרצוננו. קטן מאלפא. לכן הוכחנו ש1 חלקי g רציפה במידה שווה, בהינתן ש-g רציפה במידה שווה, וקיים אפסילון כך ש-gx גדול מאפסילון לכל נקודה בקטע. זאת אומרת, הוכחנו רציפה במידה שווה של 1 חלקי g מהנתונים שיצאנו מהם. שאלה 6 ושאלה האחרונה, היא תתעסק בטורי טיילור, ובפרט מקלורן. יש כאלה שלומדים טורי טיילור באינפי אחד, אני לא למדתי. לא משנה. אוקיי. אז יש לנו פונקציה. כן, אבל אני יודע את החומר הזה. טוב. יש לנו פונקציה f, שיש לה 5 נגזרות. זה נתון, זאת השאלה. נתון לנו שיש לנו פונקציה f, יש לה 5 נגזרות רציפות ממשיים, כשידוע לנו ש-f של 0 שווה נגזרת ראשונה בנקודה 0, נגזרת שנייה בנקודה 0, נגזרת שלישית בנקודה 0, דלדלדלדל, עד נגזרת רביעית בנקודה 0, כולם שווים ל-0, זה נתון. עוד נתון, שנגזרת החמישית בנקודה 0 גדולה מ-0. בנוסף, נתון של כל x לא שווה 0, הנגזרת בנקודה x לא שווה 0. הנגזרת. ולכל x גדול מ-0, הפונקציה שלנו גדולה מ-0, זה אנחנו צריכים להוכיח, כן? אנחנו צריכים להוכיח שלכל x גדול מ-0, הערך של הפונקציה גדול מ-0, בהינתן לנתונים האלה. שארבעת הנגזרות f, הנגזרת ה-0, הנגזרת הראשונה, הנגזרת רביעית, כולם שווים 0 בנקודה 0, שהנגזרת החמישית בנקודה 0 גדולה מ-0, שלכל x לא שווה 0, הנגזרת לא שווה 0, זה הנתונים. מכל זה תוכיח שלכל x גדול מ-0, מתקיים ש-f של x גדול מ-0. אוקיי, אז נעשה פיתוח טיילור, כן, פיתוח טיילור, יש לנו פולינום טיילור, שהוא שווה איזשהו פולינום, עד איזשהו n, מ-n שווה 0 עד איזשהו n, פלוס השארית. וברגע שאני מוסיף את השארית, אני אומר שזה ממש שווה כבר לפונקציה, זה כבר הפיתוח של טיילור או מקלורן. ברגע שאני מוסיף את השארית, אני ממש מדייק ואומר זה ממש שווה לפונקציה. אוקיי, אז נסתכל על פיתוח טיילור או פיתוח מקלורן, כי זה מנקודה 0, כולל השארית, ולכן זה שווה ממש ל-f של x. אוקיי, נסתכל על זה מסדר 4, כלומר, על הנגזרות מסדר 4, ועוד השארית, שהשארית היא בדיוק לסדר 4, כלומר, מסדר 5, ונעשה את השארית בצורת לגרנג'. אז כמובן שכל אלה יהיו אפסים, כי נתון לנו ש... f של 0 שווה f תק של 0 שווה בבורה שווה 0, אוקיי? לכן, כל זה יהיה אפסים, וישאר לנו שרק השארית שווה פשוט לפונקציה. אוקיי, אבל השארית נפתח את זה לפי... אמרתי לגרנג'? כן, נכון? טוב. נפתח את השארית. ככה פותחים, יש איזושהי נקודה c, c בין 0 ל-x, נגזרת חמישית, כ-5 עצרת כפול x מחזקת 5. אוקיי, זאת הנגזרת. כש-c שוב פעם בין x ל-0. אוקיי, אז f של x שלנו שווה לאפסים, כי כל זה אפסים, ועוד השארית, שהשארית היא זאת. זאת הפונקציה שלנו. אנחנו יודעים, כי זה שנתון לנו, שהנגזרת החמישית ב-0 גדולה מ-0, כי זה נתון. ואנחנו יודעים שהנגזרת רציפה, כי נתון לנו שהפונקציה עם 5 נגזרות רציפות. מה זה אומר שהיא רציפה? זה אומר שבסביבת הנקודה 0, היא גם כן גדולה מ-0, אחרת היא לא הייתה רציפה, יש איזושהי סביבה, סביבה בוא נגיד בצד הימני, כי זה הצד שמעניין אותנו, מעל 0, כי בסופו של דבר נצטרך להוכיח עבור מעל 0, יש לנו סביבה מהצד הימני של 0, ככה ש-f של x גדול מ-0, כן? בגלל שהיא פונקציה רציפה. אם לא הייתה סביבה כזאת, היא לא הייתה מתקרבת מספיק לערך גדול מ-0.
אוקיי, אנחנו רוצים להראות ש-F של X גדול מ-0, לכל X גדול מ-0, גם מחוץ לסביבה הזאת. הראינו שבסביבה הזאת היא גדולה מ-0, שוב פה, כי היא רציפה, נראה שגם מחוץ לסביבה הזאת היא גדולה מ-0. אוקיי, אם היה איזשהו X מחוץ לסביבה, ככה ש-F של X היה קטן שווה מ-0, כן, בניגוד למה שאנחנו רוצים, זה אומר, לפי משפט ערך הביניים, יש לנו פה פונקציה רציפה, שנייה, אני רוצה לוודא שהיא רציפה. בעצם אם היא גזירה, כן, כתוב לנו פה שהיא 5 נגזרות רציפות ממשיים, אז אם היא גזירה ממשיים בפרט רציפה, כן, אז היא רציפה. טוב, בכל אופן. אז אם יש לנו x שעושה משהו שאנחנו לא רוצים, ש-f של x קטן שווה ל-0, זה אומר שבגלל שהיא פונקציה רציפה, כן, אז לפי משפט ערך הביניים, בקטע מסוים, שאיפשהו בקטע הזה, בצד אחד היא חיובית, בצד אחד שלילית, אז היא בפרט תעבור דרך 0, כן, איפשהו פה, איפשהו פה, איפשהו פה, בכל אופן היא תעבור מתישהו ב-y שווה 0, כן, כנגזרת רציפה, אני חושב משפט ערך הביניים. אוקיי? אז איפשהו יהיה לנו, אם f של x עבור x כלשהו גדול מ-0, איפשהו יהיה לנו f של x שווה ל-0, אם יש לנו f של x קטן מ-0, אז איפשהו חייב להיות שקיים x, ככה ש-f של x שווה ל-0. מה אנחנו עוד יודעים? אבל ש-f של 0 שווה ל-0, אז יש לנו פה שתי נקודות עבור פונקציה רציבה שוות ל-0, אפשר להפעיל את משפט רול, שיגיד לנו אם ככה, שקיים x, שוב פעם, שהוא גדול מ-0, כן? כי ב-0 היא שווה 0, ואיזשהו x גדול מ-0 שהיא מקיימת, ש-x שווה 0, איפשהו בין שני אלה, לפי משפט רול, יתקיים שהנגזרת שווה ל-0. אוקיי? אבל נתון לנו שלכל x לא שווה 0, הנגזרת לא שווה 0. אבל אם יש לנו x גדול מ-0 שמקיים את הדבר הזה, לפי משפט ערך הביניים נגיע לרול שיחייב אותנו שיהיה איפשהו ב-x גדול מ-0 שיקיים שהנגזרת שווה ל-0. כלומר, זאת סתירה, ולכן לא ייתכן שיש לנו איפשהו f של x קטן שווה ל-0 שהוא גדול בנקודה ש-x גדולה מ-0. ולכן לכל x לא שווה 0, הנגזרת, סליחה, לכל x לא שווה 0, הפונקציה עצמה לא שווה 0, כי אם הייתה שווה 0, אז שוב פעם היינו יכולים להפעיל את רול, והנגזרת הייתה 0. אז חייב להיות שלכל x לא שווה 0, הפונקציה עצמה, לכל x גדול מ-0, אז פשוט כתבתי את הסתירה, אוף, סליחה שהתבלבלתי, פשוט כתבתי פה שני דברים שונים. מה שכתבתי פה זה שאם אנחנו אומרים שיש איזושהי נקודה ששווה 0, אז לפי רול נסיק שקיים x שהוא לא שווה 0, ככה שהנגזרת שווה 0, בניגוד למה שכתוב פה, לכן זה סתירה, לכן לכל x גדול מ-0 אנחנו מקבלים שהפונקציה שלנו לא יכולה לקיים את זה, כלומר שהיא בהכרח גדולה מ-0, כלומר לכל x גדול מ-0, ה-f של x שלנו גדול מ-0, כמו שהיה צריך להוכיח. אוקיי? אז היה לנו פה פונקציה רציפה 5 פעמים, השתמשנו בפיתוח מקלורן, אמרנו שהפונקציה שווה לשארית, ראינו את השארית, ולפי הנתונים אמרנו שזה גדול מ-0, מהרציפות אמרנו שיש סביבה שגדולה מ-0, ואז אמרנו שאם מתקיים שיש מחוץ לסביבה מישהו בצד ימין, x גדול מ-0 שמקיים שהוא קטן מ, לפי ערך הביניים יהיה לנו איזושהי נקודה ששווה ל-0, ואז לפי רול יהיה לנו שתי נקודות בפונקציה רציפה ששוות ל-0, אז ביניהם יהיה נקודה בנגזרת ששווה ל-0, אבל אז הגענו לסתירה, כי יש הנקודה הזאת גדולה מ-0 והיא מקיימת, לא יכול להיות שתקיים ש-f דק של x שווה 0 לפי הנתון, ולכן הגענו למסקנה שלכל x גדול מ-0, f של x גדול מ-0. אני מקווה שזה היה ברור עוד כמה שניתן. וזה הכל. טוב, אז זה היה המבחן. זה היה המבחן, שוב פעם, ממאת וויקי, סמסטר א' תשעה, פתרון מועד א', תשע"א. תודה רבה לכם. יש הערות טעויות או משהו כזה, בבקשה לכתוב. שוב פעם קרדיט לא לי. תודה רבה לכם. וזה המבחן באינפי 1, בחזרה, ממאת וויקי, זה הכל.